עוד כמה דקות יגיע אוטובוס לילה שלנו. יש לנו 13 שעות נסיעה באוטובוס. בואו נתחיל. אני תקוע. מה אתם באוטובוס? הכי טובה. אמא ואבא נהנים. לרואה יש חלון נחמד. מאור, מה אתה עושה? יושב לפרטיות בגן הילדים. אוי, למה נחמד להיות חלש? אפשר? תרשן? אבישי. אבישי. תגיד שלום. מרגיש מאוחר? שעה רק תשע. כולם כבר ירדו למטה, רק פתחתי עיניים, כבר צריך לרדת. אפשר לספר לנו, הגענו. כן, זה אחלה. חוץ מהנהג הזה. חוץ מהנהג הזה, הכל היה טוב. נון, שרקתי את רוישר מתוך שינה שישרתי. שש בבוקר, רק אין אפילו עוד שמש. יורדים. ואני יורד מאוטובוס. איזה דבר. עכשיו, שאני רוצה לך להגיד. עכשיו תשתף ושאני רוצה לך. וואה, אחד הדברים המדהימים. תחושה דווקא טובה לצאת מהחור הזה. עכשיו שיש בבוקר, הגענו, היינו אמורים להגיע עוד שעתיים, אבל... הגענו לתחנת האיסוף ויש פה סנוקר ואני ואתה נשחק סנוקר עד שיבואו לאסוף אותנו לחדר. שייקי קם את זה. וגם...